ספורטיק ברצלונה, ושמנו כותרת לערב. אבל יש חושך, ילד טוב, אוהבת אבא אמא, שר שירים מתוקים על אבא. אף פעם לא היה לי איזה טראומה, היה לי בסדר, הכל רגיל, הכל פיקס, ילד מאושר, סבבה. הטראומה היחידה שהייתה לי שחרבנתי במכנסיים שרצתי לשירותים בטיול בצופים. לפני 3 שנים היה מאור כהן עדיין משהו, כמו כולנו, והיום בגיל 20 הכפיל כוכב הרוק את אישיותו. מה, לא נדוש עכשיו? הכל נדוש, זאת הבעיה. הכל חוזר על עצמו, הכל כבר ראינו והכל כבר שמענו. קשה מאוד לעשות משהו שיפתיע מישהו. המסר של מאור זה פיור. גידי גוב הוא, לדעתי, או גדלתי על זה, הוא גיבור. מאור הוא האנטי-גיבור. זהו. האנטי-גיבור הופך לגיבור בעצם. באיזה מובן אבל? במובן שהוא לא מייצג את הישראלי הגאה והיפה שהיה בצבא, שאוהב את ארצו ומוכן להילחם למענה. הוא מוכן להילחם, אני חושבת רק בשביל עצמו. יוני! עוברים בשיינקית, אומרים שלום לכל עוברים מהשבים. יום שישי בצהריים בשיינקית. שנה אחרי שנדמו קולות המהומה, הבנתי שגם מה שעשיתי גם תרם בעצם לקריירה שלי. אבל אז היה חוסר מודעות עצמית מוחלט. זאת אומרת, זה היה פשוט לראות את זה ולטוס למערכת ולהגיד, ראיתי משהו זה, אני מוכרח לכתוב עליו. כמו כל סיפור עיתונאי טוב, הסיפור של זקני צפת התחיל בקומוניקט. זאת אומרת, הגיע קומוניקט למערכת, דף עיתונות כזה, שבו היה כתוב, ביום כך וכך ברוקסן, יהיה מרתון של להקות צעירות מבית ספר עירוני א' בתל אביב. מועדון רוקסן היה מלא אלפי בני נוער. מאור כהן, אז תיכוניסט ארוך שיער, עלה לבמה, מגרונו בקע קול צרוד, נמוך וכועס. הוא זייף נורא, הוא היה פרוע, וזה נשמע כמו התקווה הבאה של הרוק הישראלי. אתה חי בשממה, ופתאום צומח לך בגינה שיח שושנים, אז אתה רץ ואומר, תשיג לי את הבעל הבית שלך, סליחה, תשיג לי את הבעל הבית שלך, לא! תן לי אף אחד. תעשן בהפסקה. תודיע לנו שאתה לא סובל. עוד 5 דקות אני אעשה הפסקה. לא, אתה לא תעשה הפסקה, אתה תיסע, אנחנו נפתח את החלונות ונעשן סיגריות. לא, אתה לא בעל הבית, תסלח לי. אתה לא בעל הבית. אני בעל הבית. אתה לא בעל הבית, עליי לא. לא, אבל אתה יודע איך זה בסיגריות. בסיגריות אתה לא מחליט מתי תעשן. אתה לא מתכנן את הסיגריה. וואלה, תודה לך ולאלוהים. הוא 30 שנה, הוא מסביר לי, הוא אומר לי, תעצרו כל 5 דקות, תשנו, תעצרו כל חצי שעה, תעצרו... כאילו, יש איזה וידאו שאנחנו צילמנו את ההופעה, והצלם נכנס לחדר אומנים, ורואים שם אחד החברים שלנו בא למצלמה ואומר, זקני צפת, הלהקה הכי גדולה בהיסטוריה של הרוק הישראלי. מה ההופעה הזאת? ואתה רואה, הבן אדם פשוט שמח
שחברים שלו עושים כזאת מוזיקה, ממש כולם היו גאים בהם. אני קורא, אני יודע מה אני קורא. קורא ספרים. לא הייתי רוצה לדבר על מה שאני קורא. זאת אומרת, זה לא ספרות ילדים, אבל לא הייתי רוצה לדבר על מה שאני קורא. סיבות ששמורות איתי. תשמע, אחד הדברים החשובים, כאילו, להיות אמן, מה שחשוב זה לשמור על פרטיות. כאילו שאף אחד לא יודע עליך כלום, ולא איך שאתה נראה. זה הכל כל העניין. מה התפקיד שלך בעצם? בעל הבית. בעל הבית של להקה? באיזה מובן? אתה לא יודע מה זה בעל הבית. עד הסוף? מההתחלה ועד הסוף. השיר הבא נקרא שישי שבת, ומי שלא מכיר אותו כנראה מזדיין בתחת. למה כולם נראים שחורים פה? למה כולם מהמזרח התיכון? למה? למה אף אחד פה לא מליברפול כמו שצריך? אהבתי תמיד מוזיקה, אבל בתור כמו כל בן אדם שאוהב מוזיקה, אף פעם לא חשבתי שאני אצור מוזיקה. יאללה, פתח את כולם, אנחנו שם. החלום שלי היה להיות במאי. היה לעשות סרטים. טור זוהר, זה היה החלום שלי. ילד, למה אתה לא הולך לבית ספר? לא בזין שלי. איזה ילד מפגר אתה. בטח אמא שלך זונה. בוא'נה ילד, דבר יפה, אה? לא רוצה, דבר אתה יפה. סתום למה אני מורח לך את הפנים על הקיר. עכשיו הגזמת! פעם ראשונה שנתקלתי בחלום של ליצור מוזיקה, שלחתי לראות את עמדאוס, את הסרט. היה לי מין כזה שטנץ של ילדים, כזה שרואים סרט ואחר כך רוצים להיות בדיוק כמו הגיבור. תמיד, אני בא להופעה נגיד או משהו, אני תמיד חושב שלא יבוא קהל. תמיד אני חושב שלא יבוא קהל. היה מופע צדקה למען שוק הבסטות, מצבור המון, פותח את הערב עם הזמר, שאהוב אליכם, סמי בוזגלו, בבקשה! אפשר לעלות מצד. החיים יפים. החיים יפים, החיים גדולים. אני שוכב על הדשא, מעל שמת חולים. אני יושב ומעל
מחשש. Come on. החיים יפים, החיים גדולים, כמו משחק ילדים. וואי, איזה מותק אלוהים. איפה נתת קקה? איפה נתת קקה? איפה נתת קקה? עכשיו קופידיס מנסה לתעתע שם בשלושה ארגנטינים ומיד מפסיד את הכדור. הכדור הולך עכשיו לעברו של בטיסטוטה. איזו חגיגה של ארגנטינה כאן בבוסטון. 3-0, בינתיים ההפרש הגבוה ביותר במשחקים שנערכו עד עכשיו בשלב המוקדם כאן. זה התחיל לעניין אותי לא מתוך חלום, אלא מתוך עשייה עצמה. הגעתי לזה במקרה, וזה הגניב אותי. אני חי וקיים. אף אחד לא יכול להזיז אותי מהמדינה הזאת. זה מדינת ישראל, ואני מתגאה במדינת ישראל. זה מדינה שלי, חביבי. רק מדינה שלי, וזה הדגל שלי. זהו, זה הדגל שלי, חביבי. הנה הוא. אני לא רוצה לראות אותך יותר, ורק שהילד שלך לא יצא כמוך. בוא. מעכשיו אתה גבר במשפחה. בסדר, בסדר. מה בסדר? איפה ההתלהבות? בסדר, אני מה קורה כאן? יאללה, תתעורר. אז יוני חבר שלך התקשר. יוני, מה העניינים? זהו, התחלנו לכתוב שירים, וזה בהתחלה זה התחיל בצחוק, ונהיה רציני. והתחיל להכניס כסף, לעשות מיליונים, ופה אני עכשיו יושב בלימוזין. זהו, חיים רגילים, אבל לא משעממים, קורים דברים. אלמלא התקליט השני, היו זקני צפת נשארים בגדר זיון חפוז, התפוצצות של תשוקה גדולה במעשה אהבה מהיר ומתלהב. שאחריו נשאר זיק נעים בגוף ותו לא. הקית, אלבום כושל, ובדיחות שנהפכו למניירות. מי זאת גם? היא לא פה. עכשיו, לפי הלוח זמנים, בשעה 17, צריכה לעלות הלהקה הראשונה. אין פה אף אחד, אני לא רואה פה אף אחד. אני לא רואה קהל פה בכלל. לא, אני שומע שיר של שלום חנוך. נו, עוד חלטורה, מה איריס? מה חדש? להיות אינפנטילי מונע ממני להיות פתטי. חוץ מזה זה משעשע. יכול להיות שהאינפנטיליות הצילה אותנו מעלות השתן לראש. מצד שני זה מין הגנה. נוח יותר להיות אינפנטיל, כמו שיותר נוח לעשות שיר מצחיק משיר כואב. אז אומרים פרנסיסקו חוזרת בגדול. יוסי, הלכת והשארת אותנו לבד. יוסי, הלכת ולקחת את הצחוקים. אוי יוסי, אני זקוק לצחוקים שלך יוסי. אני זוכר אותם עם הצחוקים שלך.
הבן אדם הזה פשוט משוגע, עולם ומלואו, באמת, אני פשוט מעריץ אותו, ילד כזה קטן ואני מעריץ אותו. אני זוכר שזה רק הגיע לרדיו, כל העניין הזה. והיה בזה משהו כל כך נועז, כל כך מפחיד, כל כך מסוכן, כמו שרק רוקנרול אמיתי יכול להיות. מוזיקה בשבילך היא לא רק עבודה, ולא רק, אני יודע, התבלבלתי, הפוך. זה לא נהדר. רציתי להגיד שהמוזיקה היא לא רק... בוא'נה, זה ההוא שניסה להרוג את ערפאת, אה? שהיא לא רק עבודה, היא גם החיים. לא. כשהמוזיקה היא לא רק עבודה, אלא גם האהבה שלך, גם התחביב שלך, גם... בשבילי זה ממלא באמת את רוב החיים שלי. אז אתה צמא, רעב לדברים כמו זקני צפת, כי אחרת אתה מסתאב. אם אתה כאילו תופס, אתה כבר יודע מה אתה אוהב, אתה יודע מה אתה רוצה מהחיים, אתה כבר נהיה איכשהו קצת מרובע, אז זהו, אתה מת. בתל אביב ההוויה היא ביצתית כזו, אנשים שוקעים לתוכה, מאמינים למקומונים, אתה מבין, שוחים ככה בתוך אותה גומחה. היא עיר שמסתכלת החוצה במקום פנימה. זאת אומרת, איך אני נראה, מה אני לובש, מה יגידו עליי, מה... הכל ככה עובד כלפי חוץ במקום כלפי פנים. לא, נורא קשה להסביר את זה על רגל אחת. זה אנשים שרוצים לחיות? לנצח. כמו אנה? כמוני, להיות יפים ונחמדים ואחד בשביל השני. כל הזקנה אנחנו רואים אותה כמחלה. אנחנו לא רוצים להיות חולים בשום דבר. אני רוצה כמה שיותר אנשים יחיו ולא ימותו. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו לא רוצים למות. יש חיים אחרי הדאווינים על ילדים קטנים. אז תשמור על עצמך ותיזהר מילדים קטנים. זה לא שטות. טוב, בסדר, אני הולכת לעבודה. אופרציה שלו. היא ביקשה שתעביר לה בפקס. אוקיי, ומה זה דודו ושחף? לא. מה תקבל מזה? 2 גרוש ורבע מעכו"ם שתראה אותם בעוד 6 שנים. השירים שלו יהיו בספר. אבל תשמור את זה לספר ביום מן הימים שיצא של מאור, מה אתה? Sí, no, no. הם פשוט מיינסטרים היום. סליחה, מאור, אני יודעת שאתה שונא את זה. אמרו לו ככה, מאור פסיכי ואיציק משוגע. אם הייתי רוצה לעשות רק כסף, הייתי עושה בידור קל. נטשה פרינס, הוא לא רוצה להיות מיינסטרים. הוא לא רוצה להיות middle of the road, אבל הוא עשה את זה. ברוקנרול לא מרוויחים יודע מה כסף. בא לי על זה, אתה מבין? לא חשבתי על מיליונים ולא על 10,000. I want to come to America. Yeah. הבנו באיזשהו מקום שמדובר, וסליחה, באיזשהו אולי גאון אפילו, גאון מוזיקלי.
שבת, שיר נורא חכם לדעתי. באיזה מובן? במובן התת-מודע שלו. זה לא נראה, אתה מבין? זה לא אומר העולם כולו שחור ואנחנו הולכים בדרכים לקראת התקווה הגדולה. זה לא אומר ככה, אבל אם אתה מנסה למצוא פירושים, וזה מה שגרם שישי שבת, זה כל כך יפה שאנשים כל הזמן מחפשים ומוצאים את עצמם איפשהו בשיר הזה. מישהו רוצה קפה? או שאתם כבר זזים? אולי תזוזו קצת? כן, משהו בסטייל הזה של גבי ברלין, נכון? בקסטה החדשה. אני יושב ומחשש לי פה, החיים יפים. היי לא, הג'יפ נוסע בדרכים ואני וצביקה חולמים. כן, אני בכביש הזה, מוכיר לי הדרכים. כולם ביחד! מסתורי הודו אכן הם. אתה רוצה אולי לשתות קפה או תה? כן, אני חושב שהחבר'ה שנסתדרו בלעדיי כמה דקות. אני לא יודע, כנראה שאני בכלל לא כזה. תשמע, הבן שלי לא אפס. אני לא יודע, לא יוצא לי. מה אני בכלל אמור לעשות? זה בגלל שאתה חושב על אותה מטרה לחיים כדבר הבא מן העתיד. אתה לא מתייחס רק אותו לנצחי של הדבר על עצמו. אתה חייב לצאת מהדימוי של עצמך ולהיכנס לתודעה. זו הדרך ולא האמצעים. טוב, אבא, אני חייב לך הרבה. אתה מעריץ את עצמך? אני נקודת האפס. מה זאת אומרת? כאילו... אני בסדר, יש הרבה יותר גדולים ממני, ויש אנשים שאני פחות מעריך אותם. ולאת עצמי אני... לדעתי זה גובה המים. לא, זה לא מובן לי. כאילו זה לא שאני מעריץ את עצמי ולא... אבל למה לא? מה זה להעריץ את עצמי? אני לא איזה דמות אחרת, אני מכיר את עצמי יותר טוב, יותר מדי טוב בשביל לא להעריץ את עצמי. מה שהיא אמרה, שאף פעם אני לא אזמין בחורות לאכול במסעדה, למה אם יראו אותי איך אני אוכל אז ואני לא יודע למה היא אמרה את זה. הם שרים לבנות עוצמתיות שעושות להם צרות איומות. מאזן הכוחות הבין-מיני שהם מציגים הוא צעיר מאוד והורמונלי, אבל נטול חוכמס, הכל ישיר. את באה, את הולכת, הלב נשבר, את שוב חוזרת. פלסטינים, אגב, לא חדרו לשירים. שבועיים צעיר, משהו. מוכנים לקרב, יוצאים לדרך. אני מייצג בלהקה את השורשיות של ארץ ישראל. אני הקו המקשר בין האדמה לרגליים. לא קשור, אבל כשאתה מתעסק, אני אומר לך, בדבר שאמור להגיע לאנשים אחרים ואמור לקבל תשומת לב מאנשים אחרים, זה דבר איפשהו פסיכי באיזשהו מקום. שאתה צריך לספק צרכים של אנשים אחרים ולחשוב על איך הם
ואיך אתה מביא את עצמך לנקודה הזאת. הכל נשמע מין איזה לופ אחד מסביב עצמך. קהל לא טוב, ואם יש קהל לא טוב, בואו לא נבוא להופיע. אם אנחנו מופיעים, אנחנו רוצים לעשות הופעה טובה, זה הכל. אנחנו יותר לגיל 16, 14, אתה יודע, זה האנשים שיותר תופסים אותנו. אם אתה רוצה שאני אזמין לך משטרה, אני אעשה את זה, ואל תצלם אותי, אני לא נתתי לך רשות לך. סליחה, הוא לא מצלם אותך, הוא מצלם את הלהקה, והוא מצלם מעבר לבית ספר. הוא כרגע מצלם אותי, ואני מבקשת שהוא... את אגרסיבית. אני מאוד מבקשת, אני בן אדם פרטי, אני לא נתתי לו רשות לצלם. אני מבקש לך שתיקח את עצמך לבלב. בוא תראה איפה הם רוצים שאנחנו נופיע. בוא תצלם פה. אני מבקשת לשבת איתך בפנים. לא פה, לעיני המצלמות. בוא תראה, אין, הוא לא בא לראות שום דבר. אסור לצלם ערבים. כרמלה, אני מבקשת שתיכנסי. כן. הם לא מוכנים להופיע. למה? בוא סתכל את גודל הבמה. עכשיו, אני מבקשת שתפסיקי אותם מהתצלום הזה. אנחנו ביקשנו... זאת מנהלת בית הספר, אני ואתה תפסיק. ביקשתי... ראית פעם שעושים הופעות במקום כזה מטר על מטר? אני עושה הופעה לשכנים פה! זה חוצפה! אתם תורידו את הטון שלכם. יש שיר שנקרא ציפי, שזה השיר הכי יפה באלבום. זה על זונה מחוף הירקון. זה על כמה אנשים שרצו את ציפי. אחד קוראים לו סמי בוזגלו, זה הסרסור שלה. ועל הבקוס תולעים. כמה תולעים? כמה תולעים? 30. הסיפור על ציפי, הזונה מרחוב הירקון, שהייתה לכת שם, כמו חילצון. מה אני? בוא'נה, תביא את זה. חלק לחברים שלך, הפרזיט מזדיין. בגללך המדינה נהרסת. אבל יש קהל! שילמנו, מי ששילם. רגע, מי ששילם... זהו, זה נמאס לך, בן אדם. עזוב, צורי, חלאס. כל הזמן אנחנו רואים זה. 2000 שנה אנחנו כבר רואים זה. כל פעם זה מצחיק מחדש. נראה עוד 20 שנה זה ככה, מה יהיה? די, לא. חלאס, צורי, יש דברים יותר חשובים. מה יותר חשוב? בגלל זה אני נכנס לדיכאונות האלו, אתה מבין? איזה דיכאונות? מה נתפס לך בראש דיכאונות פתאום? אתה רוצה לעשות אליי איזה יוגה או משהו כזה? לא מבין אותך, מה זה הראש הזה פתאום שתפסת? התחלת להסתובב עם האנשים הנכונים? אני אומר לך שזה מפריע לי שכל הזמן אנחנו כל הזמן בדיחות וקטעים, אני אשכרה מרגיש כזה... אז מה אתה רוצה? כל היום דיכאונות? כל הזמן אני מרגיש רייקני, עזוב, אני פרש, עזוב. לך תחפש ג'וקים בירקון אתה גם כן. כן, אפשר ללכת לאכול בזה? לנגב חומוס? באשכרה? אני חושב שהיינו הולכים עכשיו לתקווה. תקווה? מה, לאשכרה? לא מתאים, איציק, לא מתאים. בוא לאשכרה, מתאים, אשכרה. איפה הם? עלו רגע.
פרזיטים. אנשים נלחמים על סתם. חיים על פרש, מה שנקרא... העיקר תן להם בערב ללכת לשתות בירה ולראות ולהיראות. השני של זקני צפת הוא פופ במובן הוורולי הכי בסיסי של המילה. עכשיו מאור כהן עובר כמו פושטקשן קינאי, הרבה פחות גס מפעם, לא מזיק ובעצם די מקסים, שכיף להשקיף עליו, כשהוא מגלה את החיים עם סקרנות של תינוק ומאזן הורמונלי של מתבגר. אתה יודע כמה דברים כאילו אתה רואה בטלוויזיה וכל זה שנהרסו לך כאילו בשבילי כילד, דברים הגדולים, התיישבות, אתה יודע, הייתי בצופים וכל מיני דברים יפים כאלה. פתאום אתה רואה בטלוויזיה שכל זה שווה ל-20 אגורות, כי ככה מוכרים אחד את השני. תל אביב היא חלק מארץ ישראל, גם אם אינה מוזכרת בשיר השירים. והרוק הישראלי הוא הרבה יותר אמיתי מהשירים שיובאו מרוסיה או מהמזרח. החל מתואמי האירוויזיון וכלה בתואמי רדיו בגדד. וזמרי הרוק מבטאים את ישראל לא פחות מאבי ומדינה או סשה ארגוב. יש לי אהבה למדינה וכל איזה נוסטלגיה, כאילו פנימית, אתה יודע. אפשר להגיד צנחנים בוכים בכותל עושה לי משהו, כן? עכשיו, אני לא מבין את כל אלו שבאים, בוא'נה, אתה מניאק, לא שירת בצבא, ברחת מזה. מאיפה אתה לא יודע, מאיפה אתה יודע שאם הייתי בצבא אולי הייתי משתגע, באמת? מאיפה אתה לא יודע שבאמת הבעיה שלי היא אמיתית? אתה יודע, למה אתה זורק סתם משפטים? כל אחד מה, המניאק, לא שירת בצבא, ברחת מזה. אבא, אני לא יכול להירדם. כל הזמן יש איש גדול שבא לחדר שלי ויורה בי. אתה לא מבין שזה רק בראש שלך? אתה לא מבין. איך תנסה לשם? יבוא האיש הגדול הזה, אז תקרא לי. אבא, בבקשה. לא, לך תישן. בן, אל תדאג, אני תמיד איתך. ילד טוב, סתם זה טוב. ילד טוב רוצה לשוב. ילד רע, אין ברירה. ילד רע זוהי טעות. מה מאחורי הקלעים של השיר הזה? סתם כזה, אתה יודע, אני שמעתי יותר מדי אריק איינשטיין באותו רגע. אני הייתי מוותר על כל העסק הזה. משהו בביזנס הזה עובד על שקרים. על המון שקרים, על המון בדיה. אנחנו עובדים בלמכור לאנשים בידור, בזה אנחנו עובדים. זה כמו סרט, אתה מבין? זה כמו שקודם כל יצא איך עשו את הסרט, ואחר כך יצא הסרט, אתה מבין? אז איפה כל הקטע של הבדיה, של למכור לך משהו? המציצנות הזאת זה לא, לדעתי, לא לעניין. איפה יש דגים? ביפת. ביפת. כן. למה פה הוא נראה ככה ופה הוא נראה ככה? הם מוכרים להם אשליות. זהו, מוכרים להם אשליות. טוב.
למאור כהן יש קשר להתחיל בתוך המוח בצורה מאוד אינטנסיבית. הוא ייעלם דקה וחצי אחרי כתבות השער. מעטים יודעים שהוא גם מוסיקאי מצוין, הוא גינטי מגליל. עם כל הכבוד לדביליות, הם צריכים להישמע כמי שיודעים קצת גן. כהן בן 20, איש קטן גדול. מאור כהן הוא החלאה מודעת של בחור מבריק ואינפנטיל. הם מקוריים פחד. חרא להקה. תגיד לי למה אתה לא ישן. הוא אמר לי אני רק השכן של השכן של השכן שלא ישן כל היום כל הלילה כל היום כל הלילה שחק אותך אין לך מה להאמין. זה לא הוא האידיוט, זה אתה. אם אתה עצוב, אל תחפש את האושר אצל החכמים. רק אצל המאושרים, כי האושר מצוי אצל כל אחד. אצל החכמים זה בא מהראש. אצל האחרים זה בא מהלב. זורי! מור! מה? לך תחפש ג'וקי בארכון! לא תבואי שישי שבת, זהו יום הבוחר. לא תבואי שישי שבת, זהו יום הבוחר. זהו יום הבוחר. זהו יום הבוחר. לא תבואי שישי שבת. איזה יום זה? זהו יום הבוחר. אז מי אתם? לא אנחנו, לא חיות, רק בני אדם. לא אנחנו, לא חיות, כן אנחנו. מי אתם? כולם ביחד. לא אנחנו, לא חיות, רק בני אדם. לא אנחנו, לא חיות, כן אנחנו. מי אתם שונות? לא תבואי שישי שבת, זהו יום הבוחר. לא תבואי שישי שבת. קנדיאן ברס, חמישיית כלי הנשיפה מהמבריקים בעולם, במופע היה בפסטיבל שנערך לא מכבר ב-10:10 דקות. לאחר מכן, ב-10:30, שיחות קיץ, בסדרת המפגשים של הבמאי חיים גיל עם דמויות בחברה הישראלית. הפעם על דני וקלמן, עובדי מאפייה ירושלמית.
לא תבואי